קחו בקבוק מים רגיל. בקבוק מים רגיל. כמה הוא עולה במכולת? 3-4 שקלים. כמה הוא עולה בפיצוצייה? 7-8 שקלים. כמה הוא עולה בדיוטי פרי? 12-13 שקל. כמה הוא עולה במטוס? 15-17 שקל. נכון? אותו בקבוק מים. מה השתנה? הסביבה שלו. אם ניקח עץ תפוחים הכי יפה שבעולם והכי בריא שבעולם ונשים אותו במדבר, הוא ינבול. בגלל זה החשיבות של הסביבה שלנו. אנחנו צריכים לבנות סביבנו סביבה שנרגיש מוערכים. כולנו. והסביבה זה לא רק האנשים שנמצאים בסביבך. זה איזה תוכן אתה קורא, מה אתה לומד. ואם כולנו ביחד נבנה בינינו סביבה כזאת, שרוצה להרגיש את הערכים של המסורת שלנו, של ואהבת לרעך כמוך, של מה ששנוא עליך אל תעשה לחבריך, שזה יהיה הסולם הערכים שלנו, תהיה לנו סביבה מצוינת, וזה תלוי בי, בך ובך.